אהלן, אהלן, ג'מעה, מה שלומכם? שלא תגידו, אני לא מספר על עיראקי. אבל גם קצת על תימני, ככה. ככה. קצת על תימני. עיראקי פתח מסעדה של קבב, יום למחרת פתח מולו, תימני, מסעדה של קבב. העיראקי מוכר 1,000-1,200 מנות כל יום, עומדים אנשים בתור, וואלה. מה זה מבורך? התימני, כלום, שבועיים, אפילו לא מחר מנה אחת. יום שבת נפגשים בבית הכנסת, התימני אומר לו, תגיד לי, איך אתה מוכר כל יום? ואני, גלום. מה אתה עושה שאתה מוכר כל כך הרבה מנות? הוא אומר, תשמע, אני בשיח של הקבב, מערבב ככה, 3/4 לחם ורבע בשר. מסתכל עליו התימני, אומר לו, אתה שם גם כן בשר? רוצה לבחור, אבי הוא רוצה לבחור אבן אלער. בקיצור, איזה קורדי אחד אומר לאשתו, תאמיני לי, איזה מזל שחנוכה נגמר. אמרה לו, למה כפרה? אומר לה, כי בדיוק נגמרו לי על הנרות. את זה סיפרתי שנה שעברה. שיהיה רק בשמחות, I love you forever, יאללה ביי.